אנחנו היום נעסוק בענייני נטילת ידיים של בוקר. ראשית, מה הסיבה שאנחנו נוטלים ידיים בבוקר מבחרים אשר קידשנו אותה וציוונו לנטילת ידיים? מה הסיבה לנטילה הזאת? כדי שאם אנחנו נדע מה הסיבה לנטילה, נוכל למצוא שיש הרבה נפקמינות. יש הרבה נפקמינות, האם צריך ליטול ידיים ולברך בכל מיני מקרים. אז המשנה ברורה בסימן ד', הוא מזכיר שני טעמים לנטילת ידיים בבוקר. טעם אחד זה טעם של הרשב"א, והטעם השני זה טעם של הראש. הראש כתב שהנטילת ידיים של בוקר צריך ליטול בגלל שהידיים עסקניות הן. מה פירוש הביטוי ידיים עסקניות? ידיים עסקניות זאת אומרת הידיים נשלחות ונוגעות בכל מיני מקומות מטונפים שבגוף גם בלי כוונה מיוחדת. ידיים עסקניות הן, ובטח ובטח שבלילה במהלך השינה אנחנו עלולים לגוע בכל מיני מקומות, ולכן בבוקר כשאני קם אני צריך לטול את הידיים. ולמה אני צריך לטול את הידיים? אז מה עם הידיים עסקניות? מה הבעיה? הבעיה היא שמא נגעתי במקומות מטונפים שבגוף, ולפני התפילה אני חייב לטול את הידיים. עכשיו, לפי הראש, שתבינו, לפי הראש, החובה לטול את הידיים היא לא רק בבוקר, היא גם בתפילת מנחה וערבית, אם נגעתי באמת במקומות מטונפים. זאת אומרת, שאדם הלך וישן קצת בצהריים וקם, אחר כך הלך לשירותים, ועכשיו הוא בא להתפלל מנחה, לפי הראש, עליו לטול את הידיים ולברך אשר קידשנו אותה וציוונו לנטילת ידיים. כל שיעור? מה? בכל שינה, לא. אם אדם נמנם קצת וככה בבית המדרש, אז עדיין אפשר לומר שבנמנום הזה ידיו עסקניות הם, אבל לא רק שינה. לא, לא רק שינה. לפי הראש, הלכת לשירותים לפני תפילה, אתה חייב לברך, אתה חייב ליטול ידיים לברך. כי אדם שהולך לשירותים, עצם זה שהולך לשירותים, הוא נוגע במקומות מטונפים שבגופו, אז הוא חייב לברך. זה לא קשור בכלל שינה. השינה היא גורמת לכך שאין לך שליטה על הידיים, אבל אם אתה יודע שנגעת במקומות מטונפים אז אתה חייב לטול את הידיים. סתם ככה, אני אעלה לכם שאלה שאנחנו נדון עליה בהמשך. מה קורה אם אדם קם מוקדם בבוקר בשביל ללמוד, יש לו חברותה לפני השינה, לפני התפילה, קם בבוקר מוקדם, 5:30 הוא כבר מתייצב בית המדרש והוא לומד חברותה, שעה הוא לומד חברותה, באופן טבעי הרבה אנשים צריכים לשירותים לפני התפילה, אז הוא הולך ללמוד, הולך לשירותים לפני התפילה. לפי דעת הראש בעצם, כיוון שהוא קם לא בשביל להתפלל, אלא הוא קם בשביל ללמוד, וייתכן מאוד שהוא יצטרך לשירותים פעם נוספת לפני התפילה, אז לפי דעת הראש, עדיף שיחכה עם ברכת נטילת ידיים עד סמוך לתפילה. את הדבר הזה מביא הביאור הלכה, ולמשל אם אדם קם לסליחות בבוקר בסרט ימי תשובה, או לפני ראש השנה אדם קם לסליחות, חודש אלול לפי הספרדים, הוא קם בבוקר לסליחות והוא יודע שייתכן מאוד שיצטרך לשירותים עוד פעם לפני התפילה, לפי דעת הראש עדיף שיטול ידיים, בבוקר הוא יכול ליטול ידיים בשביל לנקות אותם, אבל לא יברך, כי הברכה היא בגלל התפילה, ככה אומר הראש. הדעה השנייה שמופיעה בראשונים לסיבה שמברכים על נטילת ידיים בבוקר היא דעת הרשב"א. הרשב"א אומר שבגלל שאדם נכנס לעבודת בוראו כל בוקר, כמו כהן שנכנס לעבודת המקדש בבוקר, הוא חייב לקדש ידיו ורגליו. כך גם אנחנו, חכמים, תקנו לנו, אנחנו נעשים בבוקר כבריאה חדשה, דכתיב חדשים לבקרים רבה אמונתך, אתם יכולים לראות את זה, זה מופיע לכם במדף. צריכים אנו להודות לו יתברך שבראנו לכבודו, לשרתו ולברך בשמו. ועל דבר זה תקנו בשחר כל אותה ברכות שאנו מברכים בכל בוקר, לכן גם דבר זה תקנו בשחר להתקדש בקדושתו וליטול ידינו מן הכלי ככהן המקדש ידיו מן הכיור קודם עבודתו. אז זה דעת הרשב"א. אז לפי הרשב"א הטעם של הנטילה היא קשורה רק לבוקר, לא לפני תפילת מנחה ולא לפני תפילת ערבית, וגם לא חייב להסמיך את הנטילה לתפילה. עצם זה שאני קם בבוקר ומתחדש, אני קם ככה עם כוחות חדשים ואני נכנס לעבודת בוראי, אני חייב ליטול את הידיים. מה יהיה הדין, למשל לפי הרשב"א, אם אדם לא ישן בלילה?
מה קורה אם אדם לא ישן בלילה? האם עליו ליטול את הידיים? לכאורה, השאלה היא, האם התקנה היא הייתה שאדם חייב ליטול את הידיים דווקא אחרי שהוא ישן? או שאני אומר שהתקנה הייתה, כל בוקר אדם צריך ליטול את הידיים, בין אם הוא ישן, בין אם הוא לא ישן. שאלה. אנחנו נראה את הנפקמינות האלו, אנחנו נראה אותם בהמשך, שהשולחן ערוך ידבר עליהם. אז זה שני הטעמים שהוזכרו בראשונים. אבל יש טעם נוסף. הטעם הנוסף שהוזכר בזוהר. וזה הטעם שבגלל רוח רעה. אדם חייב ליטול את הידיים בבוקר כדי להסיר רוח הרעה ששורה על ידיו. רוח רעה זה לא דבר שאני יכול לתאר אותו, אלא זה דבר שאני יכול להרגיש אותו. דבר שיש איזה משהו שקשור לרוח טומאה מסוימת שחלה על האדם, בעיקר בגלל השינה. והשאלה היא למשל, לגבי נושא של רוח רעה, מה גורם לרוח רעה? האם הרוח רעה, מה שגורם לה זה הלילה? או שמה שגורם לרוח רעה זה השינה? ומה הנפקמינה? הנפקמינה, אם אדם קם, היום זה לא כל כך מוקדם, אדם קם לפני עלות השחר. אדם קם היום בחמש, אני יודע, קצת לפני חמש הוא קם, נטל את הידיים, עכשיו הגיע עלות השחר, הגיע נצח חמה. אז אם אני אומר שהשינה היא זו שגורמת לרוח רעה, אז הנטילה שהוא נטל שהוא קם, זה עוזר. אבל אם אני אומר שהלילה גורם לרוח רעה, אז הנטילה שהוא נטל בלילה, עכשיו הגיע היום, אז זה לא עוזר, הוא חייב איתו עוד פעם. לפי הטעם הזה של הראש, של הזוהר, סליחה, אז יש על האדם חובה ליטול את הידיים בבוקר כמה שיותר מהר. כמה שיותר מהר, אסור לאדם להשעות רוח רעה על ידיו. יותר מזה, המשנה ברורה מביא בסעיף א', בסימן א', שאפילו אם אדם ישן בה, נגיד, אדם לא ממהר, התעורר בשעה מסוימת בבוקר, והוא לא ממהר, והוא רוצה להמשיך לשכב על מיטתו. רוצה להמשיך לשכב. אומר לנו המשנה ברורה על פי הזוהר, אדם צריך קודם כל לבוא וליטול את הידיים. לפי הטעם של הזוהר, גם אסור לאדם ללכת 400 ללא נטילת ידיים. המשנה ברורה מביא את זה בסימן א', והוא אומר שיש אנשים שמחשיבים את כל הבית כ-400 בגלל הגג. הוא אומר זה לא נכון. יותר מזה, יש כאלה אנשים שאם יש להם ברז מים רחוק מהמיטה, אז הם הולכים פחות מ-400, כדי לא ללכת 400 בלי נטילת ידיים. אז אומר המשנה ברורה, הם לא הרוויחו כלום. כיוון שאם הם הולכים כל פעם פחות מ-400, הם משאים על עצמם רוח רעה הרבה זמן. תלך מהר, תטול את הידיים, תסיר את הרוח רעה. לפי הטעם של הזוהר, צריך מאוד מאוד להקפיד שהנטילה תהיה במקום שהאנשים, שהמים האלו שיוצאים מהידיים, שמסלקים את הרוח רעה, לא ייגעו בשום דבר. אז למשל, עדיף ליטול בכיור במקלחת ולא ליטול כיור במטבח. כי במטבח יש בכיור כלים, ואני לא רוצה שהמים שאני נוטל את הידיים כדי להסיר רוח רעה יהיו על הכלים שאני נוטל. יש הרבה נפקמינות. מה הטעם של הנטילה? ובעצם המשנה ברורה פוסק שכדי שנוכל לברך ברכת הנטילת ידיים באופן פשוט, צריך שיהיו לנו את כל הטעמים. זאת אומרת, גם את הטעם של הראש כהכנה לתפילה, גם את הטעם של הרשב"א בבוקר דווקא, שאנחנו קמים ונהיים בריאה חדשה, וגם את הטעם של הזוהר, שאדם מסלק את הרוח רעה. רק במקרה כזה אנחנו יכולים לברך הנטילת ידיים. אבל זה לא אומר שלא צריך איתו את הידיים במקרים אחרים. למשל היום, עכשיו באנו לפני תפילת מנחה, אז אדם שניגש לפני תפילת מנחה, באופן פשוט צריך איתו את הידיים. צריך איתו את הידיים. האם יברך? לא יברך. ולמה לא יברך? כי אין לנו את כל הסיבות, כי לפי הטעם הרשב"א, אנחנו מברכים פעם אחת ביום ולא פעמיים ביום. אותו דבר גם לפני תפילת ערבית. ואם אדם לא ישן בלילה, הוא ניגש להתפלל, אז יש לנו פה ספק האם הוא יברך או לא יברך. הוא ייטול ידיים, אבל יש לנו ספק האם הוא יברך או לא יברך, כי מצד הראש, כיוון שהוא לא ישן, אז יכול להיות שהוא שמר את ידיו שלא ייגעו בכל מיני מטונפים. לפי דעת הרשב"א יכול להיות שהוא כן מתחייב בברכה, בגלל שחז"ל קבעו שכל יום בבוקר אדם צריך לברך, ולפי דעת הזוהר יש לנו ספק האם הרוח הרעה היא נגרמת בגלל השינה או בגלל הלילה. יש לנו פה ספקות.
אז בכל מקרה שיש לנו ספק, אנחנו ניטול את הידיים, אבל לא נברך. כן. מכאן יוצא שהיא גם עדיף לאכול איתו לפני התפילה ממש. מה? מכאן יוצא שאתה לפי הראש, אתה רוצה כאן קצת לדעת, לפי הראש, זה גם לטעום משהו, כאילו, לטעום פה, ממש ב... אתה צודק, לא, זה לא מדויק, כיוון שאתה יכול לפי הראש לטעול, נגיד, אתם פה בישיבה, אתם יכולים לטעול בחדרים, והשאלה היא, אם אתם נוטלים בחדרים, אם אתם נוטלים בחדרים, בעצם, אדם צריך לטעול לדעת כמה שיותר מוקדם. זאת אומרת, אתה... לא, איתו, רק לא יברך. לא יברך, ואז מה? ואז שגיע פה איתו לברך. ואז השאלה היא פה, האם הוא צריך לטעול עוד פעם את הידיים פה, והאם הנטילה פה היא בכלל מועילה עוד פעם. כיוון שאם כבר, כי הוא נטלת את הידיים הפעם בחדר, וזה יועיל לך לגבי התפילה, אז בעצם אתה כבר לא צריך לטעול עוד פעם את הידיים. אז זו שאלה, אנחנו עוד נראה מה המשנה ברורה מציע לעשות כל בוקר. כן. לדעת הזוהר, אמרת שאם יש ריחוק מהברזין, אני בעצם מדבר שאין בו... שאין בו נגישות לאדם. האם זה בא גם, אם זה בא לחשבון, די אדמות? לא הבנתי את השאלה. כלומר, אם יש לי ברז שהוא קרוב אליי ונגישים אליו אנשים, אבל יש לי ברז שהוא יותר רחוק, יותר מדי אדמות, ולא מגיעים אליו אנשים, האם כדאי ללכת עד הברז הרחוק? למה לא? בברז שבו אתה קרוב למיטה שלך, שם יש כלים או משהו כזה. כן? אתה צודק? כן? טוב, אז בואו תסתכלו בדף שלפניכם. המשנה ברורה אומר ככה, בסימן ד' ככה, הוא אומר ככה, הרוצה להסתלק מן הספק. הרוצה להסתלק מן הספק, ייזהר לעשות צרכיו תכף אחר שירה מים על ידיו ג' פעמים, כשיצא מבית הכיסא, וכשיצא מבית הכיסא, ייטול ידיו פעם שנייה ויברך אשר יצר, ויצא ידי חובה לכולי אלמה. וטוב יותר שלא יברך אפילו ברכת נטילת ידיים עד לאחר נטילה שנייה שנוטל אחר יציאתו מבית הכיסא. בפרט אם היה צריך לנקביו בעת הנטילה הראשונה, שאז בוודאי אינו רשאי לברך. וחיי אדם כתב, זה נכון להמתין ולברך עד נטילת ידיים עד לאחר שמנקה עצמו ורוצה להתפלל. אין שם טעמו. ואחר כך מצאתי בספר מעשה רב שכן היה נוהג הגר"א. ועיינו הביאור הלכה, עומד נראה את הביאור הלכה. בכל זאת, מה הוא אומר? מה סדר הדברים לפי דעת המשנה ברורה? סדר הדברים לפי המשנה ברורה הוא שאדם קם בבוקר, מה עושה דבר ראשון? נוטל ידיים. למה? כדי להסיר את הרוח רעה שיש על ידיו. האם יברך על הנטילה הזאת? לא. למה לא? למה לא? כי מה? ואז מה? הוא לא מוכן לתפילה. והרי אמרנו שלפי דעת הראש צריך מה? צריך לברך רק במקרה שאדם מוכן לתפילה, נכון? אז אם אני קמתי בבוקר, אני רץ מהר לטול את הידיים, או שיש הרבה אנשים שמקפידים לשים את המים של הנטילה ליד המיטה, כדי שלא ילכו 400, כדי שלא ישקו את עצמם בכלל בלי נטילת ידיים, אז אני נטלתי ידיים בבוקר מיד, ועכשיו אבל אני צריך לשירותים. לא רק שאני צריך לשירותים, אני צריך להתלבש. צריך לנעול נעליים, צריך להתכונן לתפילה, אני לא מוכן לתפילה. אז לא שייך לברך, אומר המשנה ברורה. אז לכן, אחרי שאני נוסע בשירותים, ואחרי שהתלבשתי, ואחרי שאני עכשיו מוכן לתפילה, אז אני יכול לטעול את הידיים ולברך. ככה אומר המשנה ברורה. בסדר? אז זה הסדר. לכן אתם פה בישיבה, למשל, כבר הסגרתי את זה כמה וכמה פעמים לבחורי הישיבה, באמת נכון, הסדר הוא שאדם קם מיד ממיטתו, נוטל את הידיים, שלוש פעמים להסיר רוח רע. אחר כך הוא מתארגן לתפילה, כולל שירותים, כולל התלבשות, ואז הוא נוטל את הידיים. השאלה היא איפה הוא ייטול את הידיים? האם ייטול את הידיים בחדר? או שהוא ייטול את הידיים כאן, בכניסה לבית המדרש? זו שאלה. יכול להיות שבאמת ייתכן שהכי טוב זה ליטול את הידיים פה בכניסה לבית המדרש, ואז להיכנס לבית המדרש ולברך את כל הברכות על הסדר. ככה את הסידור, לפתוח את הסידור, לברך מברכת נטילת ידיים עד הנותן לשכבי בינה, והלאה, וגומר לחסדים טובים, כל ברכות השחר. זה לא בעשייתם? מה זאת אומרת? זה כן עובר לעשייתם. זה נחשב עובר לעשייתם, כי אתה נטלת פה בכניסה לבית המדרש. מה? כן, זה לא משנה, שאתה מברך את זה סמוך, זה מקרה צריך להיות סמוך. זה לא נטילה של ברכת, זה לא בדיוק כמו נטילה של אוכל. עכשיו, יש כאלו שיקפידו ליטול את הידיים בחדר, זה גם כן טוב. לפני שיוצאים מהחדר לתפילה, נותנים את הידיים.
אבל אז השאלה היא אם אנחנו יכולים לומר את ברכת נטילת הידיים בלבד, רק ברכת נטילת הידיים. פה אומרים שעדיף לנו לומר עוד כמה ברכות, אפשר לומר נטילת ידיים וברכת אשר יצר וברכת אלוקי נשמה וברכות התורה בחדר, לבוא לפה לבית מדרש ולהמשיך את שאר ברכות השחר, כדי שברכת נטילת ידיים, אומרת אנחנו נראה את הביאור הלכה, שלכאורה זה מה שיוצא בתוך הביאור הלכה. בוא נראה את הביאור הלכה. פעם השנייה מספיק יטול פעם אחת על כל יד. סגור את הביאור הלכה. ביאור הלכה זה ביאור הלכה מאוד מאוד מעניין, שהרבה אנשים בעצם לא יודעים אותו ולא לא, לא, לא עושים את מה שהביאור הלכה בעצם אומר. הוא אומר ככה, אפילו לא עשה צרכיו. זה לגבי ברכת אשר יצר שמברכים בבוקר, שלפחות ככה השולחן ערוך אומר, שנוהגים לברך אשר יצר גם אם לא עשה צרכיו, כחלק מברכות השחר. הוא אומר, וזה לשון חיי אדם בכלל זין סעיף ו', נכון להמתין לברך על נטילת ידיים עד לאחר שמנקה עצמו ורוצה להתפלל, דאז יצא לכולי אלמה. אבל כשברך מקודם ואחר כך יפנה, אם הוא קודם כל לברך ואחר כך הולך לשירותים, להראש, לפי דעת הראש, צריך לחזור ולברך. ואף דלא קיימא לן הכי, אנחנו לא מקבלים את דעת הראש, כי כמו שאמרנו, שכדי לברך צריך את כל הטעמים. מכל מקום נכון, ניזהר בזה. וכן כתב הגאון רבי חיים צנזר בהגותה, ומשמע מן החיי אדם, למישהו קם זמן הרבה קודם התפילה, אפילו אם יטיל מי רגליים, וזה כבר נקרא בשם עשיית צרכים, מכל מקום, כיוון דמסתמא כשיגיע בוקר זמן תפילה ילך לבית הכיסא לנקות עצמו, ימתין אתה מברכת על נטילת ידיים עד הבוקר כשינקה עצמו קודם התפילה, כדי לצאת את דעת הראש דסביר עליה, דעיקרה נתקן בשביל התפילה. ככה הוא אומר באופן פשוט, שאם אדם קם בבוקר מוקדם ללמוד, הוא יודע שהוא יצטרך ללכת לשירותים לפני התפילה עוד פעם, אז לפי דעת הראש ימתין עם ברכת נטילת ידיים עד עד סמוך לתפילה. ולכאורה קשה על הצעתו, שואל אביהו הלכה, איך יצאת בברכתו על ימדה רשבה? למה לא? הלא במה שנטל ידיו תכף כשקם יצא ידי חובת הנטילה. אז איך יאמר אתה הנטילה שנייה וציווה לו נטילת ידיים? הרי כבר נטלת פעם אחת. אז לפי הרשב"א אתה עכשיו נוטל סתם בשביל נקיות, לא בשביל ברכה. ולומר דה הברכה זו קאי על הנטילה הראשונה שהוא נטל שהוא קם בבוקר, הלא יש הפסק גדול, ולכתחילה יש להיזהר בזה מאוד, כבואר בהרבה האחרונים בסימן ו' ואין שם. אז מה עושים? לא מבין, אני קם בבוקר מוקדם, כל בוקר, אני קם בשביל ללמוד, לפני התפילה. מתי אני אברך ברכת נטילת ידיים? אני לא הולך לשירותים עוד פעם, אבל אני קם מוקדם, אני קם לפני עדת שחר בכלל. אבל זה לא סמוך לתפילה, ייתכן מאוד שאני אלך לשירותים לפני כן, אני לא יודע. אמנם באמת אפשר ליישב, דרי כתב בבית יוסף בסימן ו', דלתם הרש בדמשום בריאה חדשה, נוכל לסדרה עם שאר הברכות, אף שהוא הפסק גדול. אך אם כן יהיה צריך לברך אחרי זה תכף גם שאר ברכות השחר, כי אני מסדר את שאר הברכות ביחד. ומסתימת לשון השערי תשובה בסימן ו' סעיף קטן ה', משמע דאין סובר ככה האדם, אלא תכף אחר עשיית הצרכים מברך על נטילת ידיים ואשר יצר, וכן בדרך החיים לא נזכר שום חילוק בעניין זה. ואפשר שתמו משום קושייתנו הנ"ל, שיש לנו בעיה שאם אני לא אברך סמוך לנטילה השנייה אז אחר כך כבר לא שייך לברך בגלל הטעם של הרשב"א. אחר כך מצאתי בספר מעשה רב כחיי אדם שכתב שיש לסמוך ברכת על נטילת ידיים לתפילה ולא יאמר אותה תכף כשקם כשאין דעתו להתפלל מיד, ובלבד שלא ישכח. עד כאן לשונו. ואף דש לדחות דאו קאי שם לשיטתו דפסק הראש דצריך לברך לכל תפילה, מה שאין כן לדידה. מכל מקום טוב יותר לעשות כחיי אדם על ימדי הראש, זה ודאי יוצא. ואפשר גם לרשב"א לפי מה שכתב בית יוסף, מה שאין כן אם לא יעשה כבתי, אם הוא יברך מיד בבוקר על הנטילה שהוא נוטל בבוקר, אז לראש ודאי אינו יוצא, כדמוכח בתשובת הראש ובא בית יוסף. וגם הרמב"א משהו ששובר כהראש, דעיקר נתקן נטילת ידיים בשביל התפילה ולא בשביל בריאה חדשה, ודסובר דצריך לברך לכל תפילה וכולי. אז אם כך בוא נסכם, מה אומר לנו פה הביאור הלכה? הביאור הלכה אומר שיש לנו בעצם בעיה לאדם שקם בבוקר, יש לו בעיה מתי הוא יברך את ברכת על נטילת ידיים. האם הוא יברך את הברכה מיד שהוא קם, בנטילה שהוא קם סמוך לעשיית הצרכים, או
או אחרי שהוא גמר להתלבש, או שהוא יברך את זה סמוך לתפילה. לפי דעת הראש, כמובן היה עדיף שיברך סמוך לתפילה. לפי דעת הר... אבל אם הוא יברך סמוך לתפילה, כיוון שהוא כבר נטל את הידיים פעם אחת, אז לפי הרשב"א הוא פטור. למעשה, מה שיוצא לנו פה בביאור הלכה, שכדאי באמת להסמיך את ברכת נטילת הידיים לתפילה. ואם אתה יודע שאתה ייתכן שאתה תצטרך שירותים עוד פעם לפני התפילה, אז תברך את כל ברכות השחר בלי נטילת ידיים. אבל ראיתי בפוסקים שכתבו שאם אתה מברך את כל ברכות השחר, את כל ברכות השחר, אתה לא מברך רק נטילת ידיים, אתה מברך את כל ברכות השחר, אתה יכול לברך גם את ברכת נטילת ידיים, ואף אם תצטרך פעם נוספת לשירותים לפני התפילה, זה תיטול, אבל אל תברך, כי ברגע שאתה נטלת ידיים בפעם הראשונה ובירכת את כל ברכות השחר, זה בעצם שמחת את הברכה לתפילה, לברכות של התפילה. אני באמת מכיר הרבה אנשים שבימי הסליחות קמים ונוטלים ידיים בלי ברכה ומברכים ברכות השחר בלי ברכת נטילת ידיים, ולפני התפילה באמת ניגשים ליטול ידיים ונוטלים ידיים פעם נוספת ומברכים. דרך אגב, לפי האנשים הללו יש פותר, זה נפתר עוד בעיה, וזה מה שהזכרתי לפי דעת הזוהר, שאם אני כאן לפני עלות השחר, בכלל לא בטוח שהנטילה שנטלתי לפני עלות השחר מועילה. הרי אני קם לסליחות, אדם קם לסליחות בחמש, זה לפני עלות השחר. יכול להיות שהנטילה הזאת שהוא נטל בבוקר בכלל לא מועילה לפי דם הזוהר, כי מה שגורם לרוח רעה זה הלילה. ואם אתה נוטל באמצע הלילה, שיגיע הבוקר אתה צריך לטול עוד פעם, וככה פוסק השולחן ערוך. אז לכן אם אני קם כל כך מוקדם בבוקר, אז יכול להיות שבאמת יש עניין לגשת לפני התפילה לטול עוד פעם את הידיים. זה משהו שאם אדם היה ער כל הלילה, אבל לא ייטול, כי רק הוא צריך את חובת הזוהר, וכל השאר לא. אם אדם היה ער כל הלילה, אז זה בתנאי שהוא לא הלך לשירותים. אם הוא הלך לשירותים לפני התפילה, אבל לפי דעת הראש הוא חייב ייטול. גם לפי דעת הרשב"א, הספק הוא מה בעצם התקנה של חכמים. האם התקנה של חכמים היא שאדם קם בבוקר בחר שינה, או שכל בוקר, יש ספק על זה. טוב. אבל כן. את אשר יצר הוא יגיד אחר כך כחלק מברכות השחר, הוא לא צריך להסמיך ברכת אשר יצר על התפילה, לעשיית הצרכים. הוא יחכה עם ברכת אשר יצר, יחד עם כל ברכות השחר, אתה אומר אשר יצר. אלא החידוש הוא שאתה יכול לומר אשר יצר בבוקר גם אם לא צריך לצרכיו. אבל בעצם אתה לא חייב לסמוך את ברכת נטילת הידיים לאשר יצר, או את ברכת אשר יצר לצרכים. אחרי שאתה גמרת ואתה מוכן להתפלל, אתה כבר הכנת את עצמך להתפלל, תטול ידיים, תברך נטילת ידיים, אשר יצר, אלוקיי, נשמה, וברכות התורה וכו'. זו הדרך הנכונה יותר. טוב, יש לנו עוד כמה הלכות שקשורות לנטילת ידיים, שצריכים לעמוד עליהם. ראשית, באמת, כבר הזכרנו את כל הנפקמינות השונות שיש לאדם, שאנחנו נדבר עליהן בהמשך, האם אדם צריך איתו את הידיים, לא צריך איתו את הידיים. אבל קודם כל נעסוק בשאלה איך נוטלים ידיים בבוקר. אנחנו אמרנו שצריך ליטול ידיים שלוש פעמים כדי להסיר רוח רעה. השאלה היא האם צריך להקפיד באותן הקפדות שאדם צריך להקפיד מתי שהוא נוטל ידיים לפני סעודה. מה זה ההקפדות הללו? ההקפדה לכאורה שהכי חשובה זה כוח גברה. אתם יודעים למשל שצריך, לפני שאדם נוטל ידיים בסעודה, הוא צריך לקחת את המים בכלי ולשפוך את המים מכוחו על גבי ידיו. למשל, אם יש לי ברז, אני לא יכול לטול ידיים לסעודה מהברז. פתחתי את הזרם של המים, אני לא יכול להכניס את הידיים ככה לתוך הברז. זה לא יפתור את הבעיה. כדי ליטול ידיים לסעודה, אני צריך כוח גברה. ומה קורה בבוקר? האם בשביל נטילת ידיים בבוקר אני צריך ספל? אני צריך כלי? אז אומר השולחן ערוך, שבעצם טוב להקפיד בנטילת ידיים של בוקר בכל אותם דברים שמקפידים בנטילת ידיים של סעודה, אבל רק טוב להקפיד. מכל מקום שום דבר לא מעכב. זאת אומרת שאם אין לי כוח גברה, כלומר אין לי כלי,
פתחתי את הברז, יש לי רק ברז, פתחתי את הברז, אני יכול לדחוף את הידיים שלוש פעמים לסירוגין לתוך זרם המים שזורם, ובכך אני בעצם מסלק רוח רעה מידיים. זה גם כוח, זה כוח גבוה. כן, זה כוח, אם אני פותח וסוגר, זה ספק גדול לגבי כוח גבוה. זה ספק גדול, במיוחד שהשאלה אם אני בכלל יכול להחשיב את הברז בתור כלי. אולי בתור כוח גבוה זה כן, אבל בתור כלי זה לא. אני לא פותר פה את הבעיה. אנשים חושבים שאם אין לי כלי לנדד ידיים, אני פותח וסוגר, פתרתי בעיה אחת, אולי, מדין כוח גבוה, אבל לא פתרתי, ולמה זה, למה אמרתי אולי? כי בעצם, רק כמות המים שנמצאת בתוך הברז, שהיא הצורה עכשיו בגלל הוואקום שנוצר, שסגרתי, הם נשפחים מכוחי. זה כמות מים מאוד קטנה, פחות מרביעית. אז לכן, גם בדבר הזה שאני אפתח ואסגור, אני בכלל לא בטוח שפתרתי את בעיית הכלי או כוח הגברה. בעיית הכלי ודאי שלא פתרתי. אבל בידיעת ידיים שחרית לא צריך להקפיד בתור אותם דברים האלו, אלא אני יכול בעצם להכניס את הידיים שלוש פעמים לתוך ברז המים, לתוך זרם המים, ובצורה כזאת אני בעצם מסיר את הרוח הרעה, וגם אני מתנקה את הידיים ומכין אותם לתפילה. עוד דבר שהוא גם כן מאוד מאוד חשוב בנטילת ידיים לסעודה, זה נושא של הניגוב, ניגוב הידיים. ניגוב הידיים הוא חלק ממצוות נטילת הידיים לסעודה. אסור לאכול עם ידיים רטובות. לכן אנחנו בעצם נוטלים את הידיים ומברכים בין הנטילה לבין הניגוב. ומה הדין אצלנו? מה הדין לגבי נטילת ידיים של בוקר? האם אני צריך לנגב? לא חובה לנגב, אין עניין לנגב. זאת אומרת, אם אתה, ודאי שמותר לנגב, ודאי שרצוי לנגב את הידיים, אבל זה לא חלק מהמצווה הפשוטה, ניגוב הידיים. אין עניין שכל עוד לא ניגבת, הרוח רע לא עוברת לך מידיים? לא. זה מים? לא, בפירוש לא, תסתכל... תסתכל בשולחן ההוא בסעיף זין, מופיע פה. אז הוא אומר ככה, טוב להקפיד בנטילת ידיים שחרית בכל הדברים המעכבים בנטילת ידיים לסעודה, ומי הוא אינו מעכב לא כלי ולא כוח גברה ושאר הדברים הפוסלים בנטילת ידיים לסעודה. אחר כך הוא אומר, במשנה ברורה אומר, רצה לומר, דמהני אף להביא רוח רע, ולכן אם אין לו כלי שלם, מותר ליטול מכלי נקוב וכן מפלופ, שזה מה שבא, אף שאין כאן כוח גברה. אבל אם שכשך ידיו במאי, לא מהני רוח רע, כי אתה צריך שלוש פעמים. וגם המשנה ברורה אומר בסעיף, על סעיף ב', ואין צריך להמתין על הניגוב. וגם הניגוב אין מעכב. יש מחמירים שלא יברך עד אחר אנשים לנגב ידיו, וסביר עלי, דן רוח רע אסר מידיים עד אחר ניגוב, וסביר עלי, דאסור לברך לידיים שרוח רע שורה עליהם, אבל דת הפוסקים אין כן. אומר בפירוש המשנה ברורה, שדת הפוסקים אין כן. אז גם לא צריך במעשה לנגב. רבי שרצוי, כמו שהשולחן ערוך פתח ואמר, שכתחילה צריך להקפיד בכל אותם דברים, בכל אותם דברים שאני מקפיד לסעודה, אבל בפירוש הדברים האלו אינם מעכבים. ואם אין לי מגבת, אז אין מגבת. הנושא האחרון שאני רוצה לעסוק בו היום זה נושא קצת עדין בהרבה הרבה מקרים, וזה נושא האם מותר לאדם לאכול אוכל שנגע בו אדם שלא נטל ידיים. למה אני אומר זה נושא מאוד עדין? תראו, במטבחים ציבוריים, אפילו פה בישיבה, יש מטבח. עובדים שם אנשים. אנשים שעובדים שם, אנחנו לא יודעים האם בבוקר הם נטלו ידיים שלוש פעמים לסירוגין, כמו שאנחנו צריכים להקפיד בלכות נטילת ידיים, או לא, אנחנו לא יודעים את זה. עכשיו, יש הלכה שאומרת שלכתחילה אסור לאדם לאכול אוכל שנגע בו אדם שלא נטל ידיים שלו, אלא שהוא מעביר רוח רע. עכשיו, פעם אחת ביקשתי מעובדי מטבח מסוים ליטול את הידיים לפני האוכל, הם מאוד מאוד נעלבו. הם לא הבינו את המשמעות האמיתית של נטילת הידיים, הסיר רוח רעה, הם חושבים שאני לא סומך על ניקיון ידיהם. זה פגע בהם מאוד. השאלה היא באמת, מה הדין במקרה כזה? יש עוד תשובות ארוכות, יש תשובה שמופיעה לכם פה בסוף הדף, וההמשך של התשובה היא פה, מי שרוצה יכול להתחיל כך להסתכל. פעם זה היה יותר חמור. נכון, מה אתה רוצה לומר? יותר
פעם זה היה רוח רע יותר גדולה. נכון, אז אחד הסיבות שהציץ אליעזר כותב שהיום בעצם אפשר להקל בזה, זה כיוון, אני יכול להקריא לכם את, את הסיבה, הוא אומר מה שאתה אומר, כיוון דרובה דאלמה לא נזהרים בזה, יש להכיל על כך מאמרם, הועיל ודשו ברבים, שומר פתאים השם. הרבה אנשים לא נותנים ידיים בבוקר, אז ממילא שומר פתאים השם, דשו בזה רבים, זה כבר לא פוגע כמו שזה היה פוגע פעם. הוא מביא פה כמה וכמה עניינים. השתנו הטבעים למשל, ועכשיו אין רוח רעה שורה בינינו. זה גם כן סיבה שהוא אומר. בכלל יש שאלה, האם האמירה הזאת שאומרת שיד שנגעה בדבר, במאכל, בלי נטילת ידיים, כתוב יד תקוצץ, האם זה נאמר על כל המאכלים, או רק נאמר רק לגבי שחר? חוץ מזה בכלל, מי אמר שרוח רע שרה רק עם שלוש פעמים? הרי כל בן אדם קם בבוקר ומתרחק קצת ושוטף את הידיים, וגם אם הוא לא עושה את זה בבוקר, הוא עושה את זה בשלב מסוים אחר כך. מן הסתם, רוב רובם של האנשים, לפני שהם מגיעים לאוכל, הם נגעו במים, ניקו את הידיים במים, במיוחד בימינו אנו. פעם זה היה יותר בעיה, שהיו צריכים לשאוב מים, אבל היום שיש מים בברזים, כל אחד קם בבוקר, ניגע, שוטף פנים, שוטף ידיים. אדם הלך לשירותים בבוקר, הוא גם זה יוצא ושוטף את הידיים. אז לכן הציץ אליעזר דן בזה באמת בהרחבה, ומסקנתו שזה לא מעכב. כמובן שלכתחילה ודאי וודאי שרצוי להקפיד על זה, אם אתה יכול לבקש ממנו ואתה יודע שהוא יקבל את הדברים בהבנה, את אותו אדם שאתה מסופק האם הוא נטל ידיים בבוקר או לא, הוא יקבל את הדברים בהבנה ולא יעלה וזה לא יפגע בו, ודאי שכך רצוי לעשות. אבל זה לא מעכב ולא צריך לחשוש לאכול במקומות שאולי הפועלים שם, הטבחים שנגעו באוכל, לא נטלו את הידיים בבוקר. טוב, אנחנו נמשיך בפעם הבאה בנושא הזה של נטילת הידיים ונעסוק בנפקמינות הגדולות שהזכרתי אותן תוך כדי השיעור, בנפקמינות לגבי מקרים מסוימים, האם צריך לברך או לא צריך לברך, האם צריך לטול את הידיים או לא צריך לטול את הידיים, ונושא נוסף זה דברים נוספים שחייבו עליהם נטילה מעבר לשינה שעכשיו הזכרנו, דברים נוספים שחייבו נטילה מסיבות שונות, מסיבה של נקיות, מסיבה של רוח רעה ומסיבה של טומאה, מסיבות שונות, יש עוד כמה וכמה דברים שחז"ל חייבו ליטול את הידיים, נראה את זה בפעם הבאה.